להודות ולהלל ולשבח את בורי לשם יחוד קודשי בריך ושכין תבד חילוכים על ידי הוא תמיר ונעלם בשם כל ישראל. ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך עושה בראשית, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב ליראיו, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. האל הברחמן המהולל בפי עמו משובח ומפואר בלשון חסידה ועבדיו. ובשירי דוד עבדך נהללך אדוני אלוהינו בשבחות ובזמירות. ונגדלך ונשבחך ונפארך ונמליכך ונזכיר שמך מלכנו אלוהינו יחיד חי העולמים. מלך משובח ומפואר הדד שמר גדול ברוך אתה אדוני. מלך מהולל בתי שבחות. מזמור לתודה הריעו לאדוני כל הארץ. עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו בירננה. דו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה. הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור ודור אמונתו, והדור ודור אמונתו, יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו, יהי שם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבואו, מהולל שם אדוני, רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו, אדוני שמך לעולם, אדוני זכרך לדור ודור, אדוני בשמיים הכין כיסאו, ומלכותו בכל משלה, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ויאמרו בגויים אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני מלך עולם ועד, עבדו גויים מארצו, אדוני יפי רצת גויים, איני מחשבות עמים, רבות מחשבות בלב איש, ועצת אדוני היא תקום, עצת אדוני לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור, כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, כי בחר אדוני בציון, איבה למושב לו, כי יעקב בחר לו יא, ישראל לסגולתו, כי לא יתוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב, והוא רחום, יכפר עוון, ולא ישחית, וירבה להשיב אפו, ולא יאיר כל חמתו. אדוני ישיע מלך יעננו ויום קורנו, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללו חסלה, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד, ארוממך אלוהי המלך, ואברך שמך, לעולם ועד בכל יום אברכך, והללה שמך לעולם ועד, גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו, הדר כבוד עודיך, ודברי נפלאותיך עשיך, וזוזנותיך יאמרו, גדולתך ספרנה, זכר רב טובך יביאו, וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני, ערך אפיים, וגדול חסד טוב אדוני, לכל, ורחמיו על כל מעשיו,
ירדוך אדוני כל מעשיך והחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו היי מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם ביתו פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קוריו לכל אשר יקראו באמת רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד אנחנו נברך יא מעתה ועד עולם הללויה הללויה הללי נפשי את אדוני הללה אדוני בחיי אז אמרה לאלוהי בעודי אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה תצא רוחו ישוב לאדמתו ביום ההוא עבדו אשתונותיו אשרי של יעקב בעזרו סברו על אדוני אלוהיו עושה שמיים וארץ את הים ואת כל אשר בם השומר אמת לעולם עושה משפט לשוקים נותן לחם לרבים אדוני מתיר אסורים אדוני פוקח עיוורים אדוני זוקף כפופים אדוני אוהב צדיקים אדוני שומר את גרים יתום ואלמנה יעודד ודרך רשעים יעוות אם לא אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה הללויה כי טוב זמרה אלוהינו כי נעים נווה תהילה בונה ירושלים אדוני נדחי ישראל יכנס איי הרופא לשבור לב ומחבש לעצבותם מונה מספר לכוכבים לכולם שמות יקרא גדול אדוננו ורב כוח לתבונתו אין מספר מעודד הנביאים אדוני משפיל רשעים עדי ארץ איי אינו לאדוני בתודה זמרו לאלוהינו בכינור המחסה שמיים באבים המכין לארץ מטר המצמיח הרים חציר נותן לבהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו לא בגבורת הסוס יחפץ איי לא בשוקע איש ירצה רוצה אדוני את יראיו את המייחלים לחסדו שבחי ירושלים את אדוני הללי אלוהיך ציון
שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון. כי חיזק ברכי שעריך, כי חיזק ברכי שעריך, ברך בנייך בקרבך, ברך בנייך בקרבך, ברך בנייך בקרבך. השם גבולך שלום, חלב חיטים יסביח. השולח אמרתו ארץ, עד מהרה ירוץ דברו. הנותן שלג כצמר, כפור כאפר יפזר. משליך קרחו כפיטים. The world does not exist. Because עולם מלשון נעלם. The world is just blocking the light of truth. The world called Alma de Shikra, world of life. It's just a fake. We're just inside of an illusion. It's just a fake. We're just inside of an illusion. We're just